מושב גימזו, בנם של הרבנית זיווה והרב אליאב. עוד כשלמד בישיבה, הייתה לו משיכה לתחום התקשורת, הוא כתב שבועונים לחרדים, בצבא הוא שירת ברבנות הצבאית, ואחרי שנה וחצי התקבל ככתב בעיתון הצבאי במחנה. בסיום הצבא הוא ייסד עם חברים ניוזלטר סטירי בשם אפס, שהפך עם הזמן למדור קבוע במוספים של העיתונים הגדולים. יש לו תוכנית בוקר יומית ברדיו שמשודרת גם כאן אצלנו בערוץ 20, יש לו טור שבועי בעיתון בשבע, ותוכנית רדיו זוגית בגלץ, ונשוי לאשת התקשורת סיוון רב, איתה כתב גם שני ספרים, יש להם 5 ילדים. ערב טוב, ידידיה מאיר. וואו, אני מרגיש חיים שכאלה, נתת לי את כל ה... עשיתי סיכום. ממש, מרשים, מרשים. קודם כל, אוי לנו שאני צריכה תוכנית בשביל לפגוש אתכם. מה זה? גם אין פה אוכל, זה לא סעודת שבת אצלכם. זה לא נחשב, זה לא... בקרוב, בקרוב בעזרת השם. אבל כמה זמן? זה 3 שעות עכשיו התוכנית? כי יש לנו המון מה לדבר. יש לנו הרבה מה לדבר, נכון. נראה לי אנחנו מחכה לשבת. אוקיי. מחכה לשבת. תוכנית בוקר יומית שמשודרת גם כאן אצלנו. מה? נספר קצת על התוכנית. אז התוכנית עוברת איזה שינוי עכשיו נפשי, כי יש אותה כבר 17 שנה, מגיש תוכנית בוקר ברדיו קול חי. 17 שנה. גם אצלכם התוכניות זה לפי הילדים, כאילו כשנולד אהרון, התחלתי, ושאצלכם יש יותר ילדים מתוכניות, כאילו מהפקות. אבל כשאהרון נולד, כלומר לפני 16 שנה, אז התחלתי קצת יותר, וזה היה, וואו, זה היה לקום מוקדם בבוקר, תוכנית בוקר, גם את עשית באיזשהו שלב, אני זוכר. אני לא חרדתי יותר מ9 חודשים. וואו, אז... אז 16.5 שנה, ופתאום עכשיו נכנס לעניין הזה שידור טלוויזיה. זה אמנם לא באולפן, זאת אומרת, אני נמצא בבית שלי, התוכנית היא ב... כשיצאתי לדרך, אז כשהציעו לי תוכנית בוקר, אמרתי, אני לא מבין, בישיבה כל הרבנים ניסו להעיר אותי לתפילה ב7 בבוקר, ועל זה הסתבכתי, כאילו, על האיחור שם. אז עכשיו אתם אומרים לי להתחיל לשדר ב7, שזה ללכת להתפלל לפני זה ב6, ולקום ב5 לעבור על העיתונים, אין שום סיכוי. ואז מנהל הרדיו באותו זמן היה מנחם אביצור, הוא נפטר בינתיים מאז, ואז הוא אמר לי, רגע, ואם אני אביא לך אולפן בבית, עכשיו, אז בימים ההם לפני 16-17 שנה, זה כמו אם אני אביא לך חללית שתיקח אותך מהמיטה לאולפן, בכיף, אני בא. אתה אומר, יאללה, בסדר. כן, ואז הוא נתן לי אולפן. באמת, זה לא היה רק לאילן הדיין, אני חושב שהיה איזה משהו כזה מקרטע, ומאז החיים שלי השתנו, אבל אני... אין לי עדיין את הפורמולה איך להתמודד עם העייפות. נגיד אנחנו עכשיו, מותר להגיד שזה מצולם בצהריים, או שזה כאילו שידור חי לילי ליד האף. לא, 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 לא. אז זה השעה שאני בדרך כלל נרדם, כאילו. אל תיעלבי אם זה יקרה בריאיון. זה לא יקרה. כן? טוב, אוקיי. אבל אין לי פיצוח של השנת צהריים, כי אני אוהב להישאר גם ערד מאוחר ולקום מוקדם והכל. אבל עכשיו לכל הדבר הזה נכנס שידור חי בערוץ 20, שמו לי מצלמה אחת בבית, ומראים אותי משדר, כאילו, עכשיו זה אומר... זה מלחיץ, לא? זה מלחיץ, זה כל הקסם של הרד... אני מקריא הרבה, התוכנית היא תוכנית של הקראת עיתונים ומאמרים ומוזיקה, ויש לי פינה עם הרב מיכי יוספי ועם אמא שלי, ופתאום אני אומר לעצמי, רגע, מה אני צריך לעשות כשאני מקשיב לאמא שלי? איזה תנועה? ואני יושב מול המצלמה ואומר, רגע, ככה זה מקשיב, לא, זה ככה ש... כאילו, אני לא יודע מה לעשות עם הגוף שלי, כאילו. אבל... אבל זה חוויה, וזה עוד אנשים, ויש מראים ברקע, כאילו, כדי שלא יהיה משעמם, אז כל מיני נופים ומצלמות תנועה, את מכירה את ה... לא. עם פקקים על הבוקר, ים, ירושלים. מקסים. כן, מה אתה מעדיף? רדיו, טלוויזיה, מה? לא, זה פעם ראשונה, אני לא איזה כוכב טלוויזיה, זאת אומרת, זו בעצם פעם ראשונה שאני... טלוויזיה זה אשתי, אולי התבלבלת. לא, בדרך כלל אני רואה אותך גם שם. כן. לא, אבל לא עשיתי משהו משמעותי, ו... מלחיץ אותך טלוויזיה? כן, כן, כן. בטח. מצחיק, כי כאילו רדיו ולכתוב... לא, אבל רדיו אתה שם אוזניות ומדבר לעצמך ו... לא, זה שונה. טוב, את לא יכולה להבין את זה, כי את... לא, עשיתי גם רדיו, אני מבינה את ההבדל, אני מכירה את ההבדל, אני נהניתי מרדיו, אבל... זה גם טון אחר, זה כאילו יותר אמת, זה בלי השקר, זה כאילו בלי האיפור, בלי הפעם אווירת, שהוא איש תקשורת וחינוך. אין הרבה, זה בדרך כלל לא הולך ביחד, והוא כזה, והוא סיפר שהייתה לו פינה בערוץ אחת מאוד מפורסמת על פרשת השבוע. אז הוא אומר, כשהוא היה כותב בעיתון, הוא מדבר ברדיו, הייתה לו גם פינה ברדיו, אז היו אומרים לו, למה אמרת ככה, ולמה אמרת ככה, ונהניתי מזה, והתעצבנתי מזה. כשהיה בטלוויזיה, אמרו לו, העניבה שלך לא הייתה בצבע מתאים לחליפה. זה פחות או יותר... ההבדלים. כן, זה נכון, יש בזה משהו. אבל לא יודעת אם הייתי, כן. טוב, לא יודעת, יש כל מקום בקסם שלו. נכון. הכל עניין של כמה אתה מוכן להתמסר. כן, לא, ואני מוכן. יופי.
נולדת, קראו לך שלמה ידידיה, ואז באיזו שלב ירד השלמה, נשאר רק הידידיה. לא. לא, בבית קוראים לך... אשתי קוראת לי שלמה, וגם אמא שלי. נכון, אמא שלך אני יודעת, לא זכרתי את סיוון גם, אבל בתקשורת? בתקשורת, היה שלב שהייתי בישיבה, והתחלתי אז לעסוק בתקשורת, ולא כל כך רציתי שידעו ש... כאילו זה היה קטע ש... מה, דוסי כאילו? לא, השם? כן. לא, קוראים לי באמת שלמה ידידיה. לא רציתי בישיבה שידעו. למה? כי הייתי אמור ללמוד באותו זמן, לא להגיש תוכניות מוזיקה. אז כן. מזה זה בא? מזה זה בא. ואז השתמשתי בשם השני. אבל זהו, וזה נשאר ככה עם השם השני. אבל זה, עם הזמן, את יודעת, שמחפשים אותי, אם קוראים לי שלמה, אני יודע, כאילו, זה עושה סדר כזה בחיים. מי קורא לך שלמה? מי ידידיה? ואם זה מ... לא יודע, מ... גופים של המדינה כזה, הצבא בשעתו, או קופת חולים, זה שלמה יד, כי אין מקום לידידיה. אין מקום לכל, נכון. אז כן, זה השם שאיתו אני הולך. נשארת. כן. אבא שלך הוא הרב של, היה הרב של גימס, ושם בעצם גדלת. איך זה לגדול עם אבא שהוא כאילו רב של היישוב? זה כמו כזה, אמא מורה בבית ספר? זה קצת כזה? כן, זה אפילו יותר. יותר, כי זה רוחני גם. נכון, נכון, באמת. זה... זה מעניין, קודם כל אני כל יום, אני אומר להורים שלי את זה, אני אומר להורים שלי והקדוש ברוך הוא, שאני אסיר תודה על הילדות הזאת, כי היא הייתה מאוד מעניינת ושונה. לא הייתה לנו, זאת אומרת, לא הייתי חלק מהחברה, לא הייתי חלק מהחברה. בגלל שאתה הבן של הרב? לא, כי מראש, זאת אומרת, מושב גימזו שאני מאוד אוהב, אבל האוריינטציה היא יותר דתית-לאומית, וההורים שלנו שלחו אותי ואת עשרת האחים שאחריי למוסדות חרדיים. אז מראש זה סגנון קצת שונה. אז היו לי חברים, אבל קצת פחות, אני לא יודע איך זה לא להיות בן של רב, אז אני לא יודע מה להגיד לך, אבל... אני חושבת שבאת אלינו פעם אחת, ורצינו שתעזור לנו לנסים מזוזות, ואמרת, רגע, אני אשאל את אבא שלי, והסתכלנו לך, אני ועוד אמרנו, מה, אתה לא יודע מה, אתם לא יודעים מה זה להיות בן של רב, אתה לא יודע כלום. בדיוק, זה כמו להיות בן, אני מכיר את זה גם מהצד השני, כי אבא של סיוון, אריה, הוא נורא איש של... מאורגן כזה, הוא היה מנכ״ל של חברה, והוא יהודי של אקסלים, מכירה את הסוג הזה. כן. וכל דבר, כאילו, הוא עוזר לנו עם הבנק, עם המשכורת, גם עם הדברים הטכניים בבית, ואין לנו מושג, כאילו, מצד אחד יש לי את התמיכה הזאת על ה... שמאוד עוזרת, מצד שני, עכשיו, אנשים יכולים לשאול, תגיד, כמה עלתה השכירות בדירה שלכם, או דברים כאלה, אין לי כל כך מושג, לא בגלל שיש לי מלא כסף וזה, אני פשוט, אני סומך על אריה, אני סומך על ההורים של אריה ורונית, ובעניינים הלכתיים, מתי נכנסת שבת, לא יודע, אני מסמס לאבא שלי שנייה לפני. מה זאת אומרת, אתה היית ישיבה בוחר, לא? לא הבנתי. כן, אבל הייתי תלמיד, לא. קראתי את זה ואמרתי לו, משהו פה לא מסתדר לי, את התחקיר. טוב, אל תפטרי את התחקיר, אני את זה נכון. אבל לא, זה לא שלא למדתי. למדתי, אבל חוויתי חוויה של כישלון סביב הלימוד. זאת אומרת... סביב הגמרא? כן, כן, הייתי... אני עד היום לוקח לי זמן להבין. אני נגיד לא מהיר כל כך בללמוד. לחשבן, את יודעת, סברות, לחשוב, אני פחות... לא שאני מנסה לשחק אותה טמבל, אבל כאילו הגמרא היה שם משהו... את יודעת מה, אפילו העיצוב של הגמרא, לא ידעתי את זה אז. כאילו זה מין איזה הפרעת קשב לא מובחנת, ורק פתאום שהתחלתי ללמוד את הדף היומי, בחסד השם עליי, זה הנס שלי כאילו, קרוב לגיל 40-39, ופתאום יש נגיד את המשטור הזה של דף כל יום, שאתה חייב ללמוד דף, ואם לא תלמד אתה תצבור חובות, אתה יודע, זה חובות של השוק האפור, זה אחר כך הולך וגודל ואין לך איך לצאת מזה. ופתאום זה עשה לי סדר, הדף הזה ביום, לא שאתה יושב ולומד כל היום. אבל קרה משהו שהחלטת ללמוד, או סתם פתאום נחה התפילות של אמא שלי, באמת, אני אומר את זה ברצינות. בוא שנייה אחת נחזור רגע לסיוון. איך הכרתם בכלל? אני בדרך כלל רגיל לדבר רק על סיוון, לא עליי. לא. אתה פה עניין. רגע נחבר את כל המשפחה. אז איך הכרנו בזכות השבת? טוב, מה, אני אספר לך כאילו את לא מכירה את זה, שכבר הספק לשכוח. לא, הספקתי לשכוח, נגיד, נו. אז אני נעלב, איך הספק לשכוח? לא, ברור שאני יודע, רוצה שאני אספר את זה, איך החבר הזמין אותך לזה, לא, בדיוק, יפה, חבר הזמין. אז יוני כהן הוא השטחן שלנו, והוא שליח ההשגחה העליונה, אמן. וואי, אני נזכרתי, שנייה, שיש לי פה, יש לי מסר, סיוון שלחה לך משהו, שימי לב. זה קצת תוכן שיווקי, אבל אני מנצל פשוט את הרייטינג הזה, זה ממש חשיפת, אני צריך להראות את זה למצלמה, כאילו. מה זה? זה ספר שיצא היום, ממש היום. אוי, יפה. ימים באים מעגל השנה עם סיוון רב מאיר. יפה, עכשיו תקריא את ההקדשה. תקריא. לא, זה מביך אותי.
עכשיו חושבים מה, מי יודע מה כתוב פה. לא, נו, לעדן ועודד, הספר הזה כבר מזמן לא ברמה של מה שאתם לומדים, אבל אולי בכל זאת, חג שמח ידידיה וסיוון. כן, אז זה באשר ללימוד שלכם. אבל רגע, היא כתבה את זה לבד. כן. אתם גם עושים דברים לבד? זה לא באמת לבד. בדיוק, בוא נגלה את האמת. כן. איך אתם עובדים ביחד. אני לא זוכרת אפילו מה היה, עשינו עוד איזה משהו ביחד. קודם כל, תודה רבה על הספר. איזה כיף קבל מתנות, ספרים תמיד טוב. בכל זאת, אם סיוון כתבה איזה, זה בטוח מהמם ומעניין. אז באמת, מי שמכיר אתכם ויודע, אני לא זוכרת אפילו מה זה היה, עשינו משהו ביחד, או שהיינו צריכים לעשות באותו פרויקט, אתה כתבת משהו, אני כתבתי משהו, ואז אמרתי לך, אבל מה כתבת? אני לא יודע, סיוון כתבה, אני לא יודע. אמרתי, סליחה? למה? יש איזה ערבוב. יש ערבוב, אתה עושה לה, והיא עושה לך, ואתה מאוד... כן, קודם כל מי שמדברת... מאוד מעורבים, אבל... לא, אני... יש תחומים שרק אני מטפלת בהם, ולא. וואלה? אני אשקול את זה, אבל לא, יש באמת, אני שוב, זה כמו בן של רב, אני לא מכיר משהו אחר, אז באמת אנחנו עושים ברוך השם את הכל ביחד, וזה כיף. יש הפרדה בין זוגיות לעבודה, אני אשאל לך את שאלה, זה שאלה ששואלים תמיד אותנו? קודם כל לא, אבל שוב, אני לא מכיר משהו אחר, כאילו... לא, לא אמרתי שזה בעיה. הזוגיות היא העבודה, והעבודה היא הזוגיות, כאילו זה החיים עצמם, מה שנקרא, אז... אז לא, לא, אין הפרדה, אין שום הפרדה, ו... וזה מעניין, את יודעת, התוכנית בגלי צהל, למשל, בסוף השבוע, זה קצת מוזר כזה לספר אחד לשני. יש בזה איזה משהו קצת, כאילו, אני מספר לה על מה שחווינו ביחד, את יודעת, יש שם איזה משהו לא ברור, אבל אנשים די... אבל איך מצליחים בתוך כל זה לשמור על המקום באמת שהוא זוגי? אני לא, כאילו... לא יודע, זה נראה לי משהו טוב, זה לא נראה לי משהו, מה זאת אומרת, לא לריא, כאילו, את רוצה להסביר את השאלה? תראה, כשאין הפרדה, והעבודה היא הכל, לא, אני יכולה להגיד לך, אצלנו אנחנו לפעמים בורחים, נוסעים ללילה, משאירים את הילדים, נוסעים לזה, יומיים רגע. אצל סיוון אין חופשות, זה אין. אני יודעת. אין מושג כזה. אין דבר כזה, אם כבר אנחנו נוסעים, אז אנחנו גם נעשה הרצאה. ברור. למה? לא, אם תהיה הרצאה, אז ניסע. זה ככה, זה לא... ברור. אז הדייט זה התוכנית. לפעמים אנשים אומרים לנו, בואו אלינו לשבת, בימי שבת של שקט, בלי הרצאות, בלי זה. אני אומר, אתם רוצים שנבוא לשבת? שש הרצאות לסיוון, נבוא לשבת. שער שבע אולי עדיף. טוב, אני לא יודעת איך אתם עושים את זה. לא, אבל האמת, אני אגיד לך ברצינות, סיוון היא מאוד מאוד חדורת שליחות. זה לא סתם, זה לא כסף, פרנסה, את יודעת, בורגנות. אבל גם אני חדורת שליחות, אני אין לי את הכוחות האלה. אז באמת... לאן הרבן פורט יוסף, שתמיד יהיה לקוחות, תמיד תעשה 1,000 הרצאות, אמן, מה זה? אמן, אמן. לא, 1,000 היא עושה היום, 2,000. 2,000, יאללה, מה שתגידו. אבל תראי, העולם בדרך כלל נחלק לאנשים מוכשרים, גאונים אפילו, לאנשים יותר מתאמצים, יותר חרוצים. לא תמיד זה הולך ביחד, שאדם הוא גם מאוד מאוד מוכשר. שזה סיוון. וגם מאוד מאוד עובד, כאילו במאמץ, מה את מתאמצת ככה? מה את תורחת? מה את לומדת? אבל... אני חושב ש... לא, אני לא חושב, אני יודע שהיא... קשה להגיד לא לוורקוהוליסטיות שלה, זאת אומרת, לפעמים בא לי להגיד לה, ולפעמים אני אומר לה, כשהיא שולחת לי את החלק היומי, הרי היא שולחת כל יום רעיון קצר באיזה 20 שפות בוואטסאפ לאנשים, ואז בלילה היא מגיעה לכתוב את זה, אז בשעה 12:30 היא שולחת לי את הטקסט לשכתוב, לראות אם הוא בסדר. אז אם זה עוברת אחת בלילה, אז אני אומר לה, המשרד נסגר. את רוצה, אני ב5 קם לתוכנית בוקר, אני אשדרג לך את הטקסט וישלח לך את זה עד שאת תקומי. לפעמים זה באמת מתיש, אני לא אומר, אבל קשה לי להגיד לה לוותר על משהו, כי כל דבר היא באמת עושה, ברוך השם, דברים חשובים, דברים משפיעים ודברים שנוגעים באנשים, ואני גם חושב, אני לא רוצה להשוויץ יותר מדי, אבל גם אין לנו הרבה אנשים, כאילו המצב היום, בפרט, שוב אני חוזר לקורונה, אבל שהיהדות... היא תמיד הייתה כזאת. לא, אני חוזר, אני מדבר על המצב של היהדות והתורה, ואיך שהיא נתפסת בעם ישראל, או בתקשורת. יש איזה נתק, יש... לא כל התוכניות זה התוכנית של עדן הראל, ולא... אבל, וסיוון באמת היא קול ייחודי שמצליחה לחבר אנשים, שבאמת, אז היא לא יכולה, בתפקיד קרבי מאוד, היא לא יכולה לוותר. איפה אני? אני רואה את עצמי כחלק מזה, זאת אומרת, אני באמת חלק גם כתמיכה, אם זה לא לשטוף כלים, עבודות הבית פחות, אבל באמת לשכתב ולחשוב על רעיונות ביחד, ואני המון מצלם לה, בכתבות מיוחדות, שהיא לא רוצה להביא איזה צוות, דווקא הדברים היותר מעניינים, אז אני ביתה ואני מצלם, ו... אז, או בהרצאות, אני גם קצת הסוכן לבדוק שהרמקול עובד, טוב, הוא בדרך כלל לא, זאת אומרת, אם יש מקרן, אף פעם זה לא יעבוד, כאילו גם לא בהרצאה בשבק, תמיד משהו שם לא יתחבר. טוב, אני תכף אדבר איתך, אז אני דווקא רוצה לדבר באמת על הנקודה שלך, כי
כי כשאני ראיתי את הסרט שעשו אליכם, תמיד ידעתי איך אתם עומדים. אני מכירה אתכם שנים, אנחנו חברים, אנחנו עושים שבתות ביחד, אבל כשראיתי את הסרט, אני פתאום ראיתי זווית אחרת לגמרי שלך, ואחרי שנגמר הסרט גם התקשרנו אליכם, ואמרנו לכם שבסיבן ידענו מה, ידענו מה היא עושה, ידענו את, את המנוע הזה, אבל אתה לא ידענו את כל הדבר המדהים הזה שעומד מאחורי סיבן, בשביל שזה יקרה. זה בעצם אתה, ואמרנו, הכוכב של הסרט זה הייתה אתה, אבל תכף אנחנו נדבר על זה, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכבר אנחנו חוזרים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצא ידידיה מאיר. אז באמת, לפני הפרסומות, דיברתי שכשראינו את הסרט שעשו עליך ועל סיוון, שחיים אתגר עשה בארצות הברית וזה, שוב, אנחנו מכירים אתכם בפן האישי, ידענו מה זה סיוון והרצאות והמנוע, אבל פתאום אתה מבחינתנו, כל הזמן אמרנו, להריץ אותך. כי, לא באמת, כי זה לא רק, זה הלכת איתה. זה לא פשוט. אתה, יש לך קריירה, יש לך עבודה, אתה איש תקשורת, יש לך את החיים שלך, והלכתם אחרי הדבר הזה. של אמריקה, כאילו? כן. כן. אבל זה היה נורא, זה היה נורא כיף. כאילו, אני מתגעגע ל... הצטערת שזה התקצר בגלל הקורונה? מאוד, זה, מה זה התקצר? זה נקטע באיזה... זה בדיוק עכשיו לפני שנה, בדיוק בין פורים לפסח, וכל יום, יום אחד, סיוון הייתה בפחדים, ויום שני אני, כאילו... מה, נחזור לארץ, מה פתאום נחזור? איזה קורונה, זה שטויות, זה סין. טוב, אבל עוד, החדשות, וסוגרים, ואז ביבי מודיע, אנחנו שומעים בשבת אחרי פורים. ממש השבת הזאת, כמו בשיר של ריבו, בין תרומה לתצווה, ויקל, פקודי, אז באמת, ממש מוצאי שבת תצווה, שביבי אומר, אין יותר תפילות, אין יותר מניינים, ואתה מבין שזה הולך וסוגר. ומתחילים הצילומים של ארצות הברית, של הקונטיינרים, של הגופות, דברים נורא מפחידים, ובסופו של דבר אתה אומר, אני לא פחדן והכל בסדר וזה, אבל אם הבן שלנו יחליק וינקת הרגל, חלילה, ויצריך להיכנס לבית חולים, ופתאום יגידו לנו, הוא נכנס, אתם בחולים, עכשיו זה לא המדינה שלנו, זה לא פוטה, אתה לא מתקשר לרב פירר, לא יודע למי, זה פחד כאילו, ואז הבנו שאנחנו חוזרים, אבל זה היה ממש כמה ימים לפני פסח, לא היו טיסות של אל על, הייתה טיסה של, אני כבר לא זוכר, יש לי בלק אאוט עם החברה, אבל מהיום להיום, זאת אומרת, היום בצהריים הזמנו את הכרטיס, למחרת בלילה רצנו, זה היה טראומטי. היום שאני, זה כאילו, אתה לא נפרד. גם כל הזמן חייתי שם בתחושה, אני טיפוס שמאוד נקשר למקום, אפילו לדומם, כאילו, נורא. נורא קשה לי להיפרד, אני אף פעם לא אפרד, כאילו, טוב, כבר נדבר, נהיה בקשר. גם, אל תגידי לי שלום בסוף. לא, מה פתאום. אנחנו נמשיך את זה. עכשיו, ידעתי שאני בחלום שיגמר. עכשיו, אתה מגיע למקום, לקהילה, לבית, אתה נקשר למקום, כמה שהוא זר, אתה מתרגל לאהוב את הזרות אפילו, זה חוויה. אבל לא ידעתי שהחלום בין ליה להתנדף, פתאום אתה... אז ממש התעזבת. כן, זה מאוד קשה, וזה התחיל גם משהו, גם חיבור עם אנשים, אתה פתאום מגלה כאילו, היהודים בעולם, אתה יודע, חצי גרים במדינת ישראל, וחצי עדיין לא. בטח. יש הרבה, היו... אהבתי את זה עדיין לא. כן, בעזרת השם, מקווה שיבואו. קדימה. אבל קשה לבוא משם. אתה מבין למה, היום אתה מבין כבר למה. אני הרגשתי שארצות הברית זה כמו קורסה הכי מפנקת, די כמו פה, אבל אפילו עוד יותר שתה הזה, ולקום ממנה, קשה. זה נורא קשה. אתה צריך לקום, אבל זה קשה לקום. אבל לא הרגשת שאתה כאילו עושה ויתור מאוד גדול? למרות שהמשכת לכתוב משם, המשכת לצאת את הפרק שלך משם. זהו, מה שעשינו נכון. שם זה... פשוט עבדנו גם לפה וגם לשם, תוכנית הרדיו המשיכה משם, בלילה. זה היה אגב החלק הכי קשה. עד שהתרגלתי, אחרי 15 שנה, לקום ב-5 בבוקר, פתאום התוכנית שלך מתחילה בחצות, חצות של ארצות הברית, 7 בבוקר, ואתה יושב בבית, מדבר בשקט, כדי לא להעיר את הילדים, בחוץ חושך, שלג, את יודעת, סנאים מקפצים, ואתה אומר, אתה לא יכול להישמע, כאילו, שומע אותך בארץ, כן, בוקר טוב לכם, שוב בחירות בישראל, זה מאוד קשה. זה ויתור, אבל אני, תכונה שמאוד דומיננטית אצלי זה סקרנות. זה היה נורא מעניין, נורא אחר. מה, אני זוכרת עם האנגלית וזה, והשפה, השפה. תקשיבי, זה היה מדהים. אני התחלתי, אני למדתי בישיבה תיכונית, ישיבה אמריקאית, ישיבת מערבה. הקטע של האנגלית זה הכישלון הכי גדול של החיים שלי, זה והגמרה. ברוך השם, כישלון אחד, המצב השתפר. ואמרתי, טוב, מה כולם אומרים לך? סע לארצות הברית, אין, אתה מדבר כמו אחרי חודשיים, שלושה, יש, הם אומרים נס חנוכה, הם אומרים את זה על הילדים. אם אתם בשליחות, מי הקיץ, בחנוכה הם כבר ידברו אנגלית. Okay. אני כל יום איבדתי, אני מקרה נדיר שצריכים נוירולוגים לחקור. האנגלית שלי ירדה, דימנציה של אנגלית, כל יום, היום אני יודע הרבה פחות מאשר אמריקה, כאילו איבדתי את הביטחון העצמי ולא ידעתי מילה, והפכתי לאדם שונה. כי כאילו אני בא לבית כנסת, אז יש לי איזה בדיחה להגיד, איזה סמול טוק, לשאול, סקרנות.
כאילו הפכתי לשתקן כזה, את מכירה אלה שכזה, שלום, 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 הלו, והתחלתי לדבר, התארחנו הרבה בשולחנות שבת אצל בקהילות, ואז התחלתי, אמרתי, טוב, אמרו לי, תשים פסט, תדבר, ככה אתה תלמד אנגלית, אמרו לי היועצים שלי. ואז הילדים שלי התחילו להתבייש בי, כמו מרים פרץ שמספרת על אבא שלה, שהגיע ממרוקו עם גלביה וזה, הסיפורים. אז פתאום הילדים שלי מסתכלים עליי, פתאום הרגשתי מאגר, כאילו. ואני אומר, נו, אז לא שמחת לחזור? יאללה, תנו לי להביא את הבדיחה שלי בבית כנסת. קודם כל, זה היה באמת נחמד. תן להביא את עצמי, חזרתי. כן, כן, אבל היה שם, היה מה לעשות, ואגב, היה למשפחה, זה אני אומר לאנשים, והרבה פעמים מתקשרים אלינו, בקורונה קצת פחות, אבל גם אנשים שנוסעים לשליחות, בגלל עבודה או שליחות חינוכית, רופאים בסטאז' ונורא מפחדים מזה. ואני אומר לכם, באמת, ב-100% מהמקרים שאני ביררתי לפני זה, אנשים אחרי זה מתרפקים על השנה הזאת, כי יש שם איזה גיבוש משפחתי מטורף, זה אנחנו מול העולם, זה כאילו משהו אחר. כמו איזה חופש כזה, אף אחד לא מפריע לך, למרות הוואטסאפ והכל זה. כן, כן. זה חוויה שאני מאוד מתגעגע לדבר הזה. טוב, אולי זה עוד יחזור, מה? זה לא... זה יכול לחזור. זה 5-6 שנים. לא, אל תגזים. כן. לא, די כבר... לא נתווכח על קורונה וכאן... אנחנו באנו וטוב. כן. לא מזמן ראש הממשלה שיתף טור שלך. כן. על מה הטור נכתב? על ראש הממשלה. אני מניחה שהוא... טוב, האמת שהופתעתי שהוא שיתף, מצד אחד מאוד החמאתי לו שם, אבל מצד שני גם ביקרתי אותו, ואמרתי שאני לא אצביע לו, שחשוב להצביע למפלגה דתית או חרדית, שתיקח אותו לכיוון הנכון, כי אחרת לא יהיה לו... מה, נדבר פוליטיקה? זה לא מעניין אותך באמת. לא, לא נכון. כן? אוקיי. אם זה היה כל כך לא מעניין, שאולי לא היו כל פעם מציעים לי מחדש הצעות להיכנס לפוליטיקה, אני לא יודע... זה נכון. אני כל פעם לא יודעת, אני כאילו, אתם לא מתייאשים מזה? נו, ומה, אתה לא, מה שאתה שולל, או היית רוצה להיכנס לפוליטיקה? לא, הייתה לי הצעה מאוד רצינית, ומאוד פתאום תפסתי, אפרופו אמריקה, ואת אומרת, איזה הקרבה, ונסעת, אתה מקריב, אבל איפה שזה כיף. כאילו, פתאום, שדמיינתי את עצמי, אגב, לא לעבור דירה, אנחנו גרים מול הכנסת, הליכה, אבל פתאום להיות מישהו אחר באמת, כאילו, פתאום להיות פולמוסן, לצעוק, אני זה חבר הכנסת, פתאום יצעקו עליי, פתאום אני לא יהיה כל כך מחובק, והבעל של סיוון שכולם אוהבים, פתאום זה יפחיד אותי, דמיינתי את עצמי, מקבל התקף חרדה על הבמה בכנסת, בנאום הראשון. עכשיו, בבחירות האלה, זה גם קדנציה מאוד קצרה, כי אחרי זה יהיו בחירות חמישיות, אז מה שנשאר לך זה כמו הנאום של החקית האיש ששכחתי את השם שלה, של תהילה פרידמן, שכולם הנאום שלה, שם זה פחות או יותר נגמר. אז יבואו הורים שלי למליאה, והנאום הראשון, ואני שלמה ידידיה, כי ככה אומרים, בשם מלא, בין הרב אליה וזיו, ופתאום אני אגיד, מה אני עושה פה? וזה מאוד מאוד הפחיד אותי. אבל ביבי שיתף טור שלי שאמרתי שאני לא ביביסט, אבל אני אלוקיסט. וכאלוקיסט, כשאחד שרואה את מתבונן בעולם וקם בבוקר ואומר מודה אני, ושלוש פעמים ביום מודים אנחנו לך, אז אני מודה לקדוש ברוך הוא על זה שבדור שלנו, עם כל האתגרים, נתן מנהיג ש... מה, נדבר על חיסונים? את רוצה באמת ש... זה מה שכתבתי, אז שמביא לנו חיסונים, וכל אנחנו הראשונים שיוצאים מזה, וכמה צריך להגיד תודה על הדבר הזה, וזה הזכיר לי קצת את בני ישראל במדבר. אמרתי, נתניהו הוא לא משה רבינו, ממש לא, אבל אנחנו מזכירים לי את בני ישראל, כי נותנים לכם מן מהשמיים, נותנים לכם חיסון, נותנים לכם הסכמי שלום, קריאת ים סוף, הכל, ואתם מתלוננים. כאילו, מה יש לי? כל המבט הזה, אנחנו גם גרים ליד בלפור ורואים את ה... התיקון שלנו. בדיוק זה, לתקן את מה שבמדבר, כן, שם אז... לא הפסקנו כן. להתלונן, הוא אומר, עדיין לא הפסקנו להתלונן, נכון. ולא מפסיק אגב, להתלונן, זה לא ייגמר. זה לא הרב ארוש אומר, זה התורה, הרי מה זה תשעה באב? הם בחו, את יודעת, בחו... כן? הבחייה של חינם הזאת. את יודעת לצטט בעל פה, הספר באמת כבר לא רמה נמוכה. אבל באמת, ראה הארץ, המרגלים שאומרים כמה רע פה, וחוזרים מארץ ישראל מכאן, לעומת יהושע וכלב, שאומרים טובה הארץ מאוד מאוד. וזה, אני חושב שמדינת ישראל נחנקת היום, לא לאנטי ביבי ובעד וביביסטים, אלא לטובה הארץ מאוד מאוד, לבין רע פה, זה נה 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 נה, וכולי. מה, אם אני, שאלה אחרונה על הבית, איך חלוקת התפקידים בבית? אני דווקא יודעת, אבל לא משנה, והצופים ישמחו לדעת. הילדים, מה... זה קטע שאני פחות מצטיין בו, אמרתי לך לשטוף כלים ו... לא, אבל עם הילדים... תראי, הילדים הם חלק מהדבר, כאילו, את שואלת איך זה...
כן, שהם גדולים. אגב, זה אנשים לא יודעים, כשאתה זוג צעיר ואתה אומר, וואי, תמיד אני צריך לקחת את הילד ולחתל אותו, טוב, את אמא מאוד מאוד מסורה, ושנהנית בטח מהחופשת לידה, אבל לפעמים הילדים בוכים וקשה, הם גדלים. כן, יש עליו שהם פתאום עוזרים לך, כאילו שפתאום זה נחמד. יש עליו שפתאום הילדים עוזרים לך לכתוב טור. די. וכן, היום יש לי, כן, הנה, היום זה יום כתיבת הטור, וזה לפי הפסקות בישיבה שלו, כי צריך לשלוח למשרד בישיבה. אין לו כמו, יש לו טלפון קשר, אז לשלוח לו את הטור שהוא יגיד את הערות, זה נורא כיף. מדהים. טוב, אבל אהרון הוא ילד מאוד מאוד מיוחד, בלי עין הרע. פוטפו. ממש, בלי ילדים. אז מה אני מאחלת לך? ומה אתה מאחל לעצמך? וואו, שימשיך, את יודעת. שימשיך, תמשיכו להפיץ את האור, יש לכם אור מיוחד, באמת. אמן, וכן למראה ולנלווים עליה, כמו שאומרים. לעודד, לכל הילדים, שאני כבר לא יודע את שמם, שלא יספר מרוב, וכי גם כי לא היינו בסעודת שבת הרבה זמן. לא היינו הרבה זמן, לא היינו הרבה זמן. אבל יש שם מבטים, אני זוכר את המבטים החמודים. טוב, ידידיה, תודה. תודה, ולא נפרדים, כן? לא, רק לסגור את התוכנית הזה, אתה יודע, טלוויזיון. אוקיי, זה בסדר. רק טלוויזיון. תודה רבה לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.